זוהר הקדוש, אנחנו יושבים בסעודת סיום זוהר ויחי. זה גם סיום מסכת, סיום ספר בראשית, חומש בראשית. זה גם סיום כרך זין בזוהר הקדוש. דבר גדול, נקרא את ה... נשארו לנו עוד שתי אותיות אחרונות, תף תף נון תת ותף תף סמך. תף תף נון תת ותנינן תרי יודין עמי, אלא יוסף נתר לי ברית לטלת ונתר לי ברית דלילה, הסתלק מעלמה השתבי בתרי ארוני, בארון לטלת ובארון לילה, ארון דלילה מן איהו אלא כדעת אמר, הנה ארון הברית אדון כל הארץ, זה ארון דלילה ארון הברית יקרה, זה לא ירת לי אלמן דנתר ברית, ובגין יוסף נתר לי לברית השתבי בתרי ארוני. תף תף נון תת הסולם, ולמדנו למה כתוב וישם עם בית יודין. הוא משיב, אלא יוסף שמר לו הברית למטה ושמר לו הברית למעלה, שהיה מרכבה יוסף מרכבה ליסוד של זעיר אנפין, שהיסוד הוא סוד הברית, ועל כן כשנסתלק מעולם הוא שם בבית ארונות, בארון שלמטה ובארון שלמעלה. שואל, ארון שלמעלה מהו? מה זה ששמו את יוסף בארון שלמעלה? וכמו שכתוב, הנה ארון הברית אדון כל הארץ, כי ארון שלמעלה היא השכינה. ברית נקרא כי לא ירש אותה, לא ירש את השכינה הקדושה, לא יקבל אותה לחלקו, לא יחוש אותה, אלא מי ששמר על הברית. ומשום שיוסף שמר את הברית, הוא שם בבית ארונות, בארון של מעלה וארון של מטה. התפקיד של הארון הוא לשמר את האדם. כמו ששמו את התורה בתוך ארון ברית, תוך ארון הברית, כך יוסף, תלמיד חכם, נחשב לתורה. כמו ספר תורה, במיוחד יוסף ששמר על הברית, שם אותו בבית ארונות. מה זה לשמור על הברית שלמעלה ומה זה הברית שלמטה? וכי למעלה יש עניין אחר מאשר למטה? הברית שלמעלה צריך לומר שזה בהשקפה, והברית שלמטה זה בהרגשה, הן במוחה והן בליבה. והיות ושמר הן במוחה והן בליבה, אז זכה להיות בתוך ארון בשתי עולמות. צף צף סמך. ואיסם בארון במצרים, אחי ובדי, וקרא הוכח רז האחה, דף אגב דנפקט, דיש מתי ברשו האחה, התקשר בשכינתה, הדאו דכתיב ואיסם בארון, בארון, לילה ולטטה, בגין דאבה צדיק, לכל צדיק ירת אר הקדיש הילה, כדעת אמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ, נטר מתי מעשה ידי להתפאר. ברוך. טוב, זה נקרא למטה. ומהכתוב משמע סוד אחר. שאל אף על גב שיצא נשמתו ברשות אחרת, דיינו דסיטרחה, שנפטר יוסף במצרים, נקשרה בהשכינה. למרות שזה היה בסיטרא אחרא במצרים, נקשרה נשמתו בשכינה הקדושה. זהו שכתוב וישם בארון, בארון של למעלה ובארון של מטה, משום שהיה צדיק. וכל צדיק יורש את הארץ הקדושה העליונה שהיא השכינה. כמו שנאמר, בעמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. מי זו הארץ הזו? זו השכינה הקדושה. משהו שאחד הסימנים של צדיק שהוא מצליח לרשת את השכינה, דיינו לקבל אותה לחלקו.
לזכות בשכינה הקדושה זה אומר לזכות באהבה, לזכות ביכולת להתחבר לכלל. הכוח להתחבר לכלל הוא כוח ששמור לצדיקים. אם בן אדם רוצה לבוא לקדוש ברוך הוא, אומר בתיקוני הזוהר שאין לבוא אל המלך ללא השכינה הקדושה. לכן צריכים לראות ולהתקשר בנפשנו לכך שהברית שומרת. כך שמרה על יוסף, כך שומר, יכולה לשמור על כל אחד מאיתנו, שיפעל את יוסף שבתוכו, דהיינו שישמור על הברית. בפרשת ויחי, היות והיא מדברת הרבה מיוסף, גם מיעקב אבל גם הרבה מיוסף, מדגיש מאוד את שמירת הברית. וכן מדגיש את עולם הבא, ויש קשר ביניהם שהברית נועדה כדי להביא את האדם לבחינת העולם הבא. ובזה הוא מסיים, ועמך כולם צדיקים, לעולם ישור ארץ נצר מטעי, מעשה ידי להתפאר, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכור צריכה לבחר בא להם תורה מצוות שנאמר, ברוך השם כשם שזיכה אותנו הקדוש ברוך הוא לסיים את חומש בראשית, טוב שמהכוח הזה שקיבלנו, שנקבל, נתחיל דבר חדש. הדבר החדש הוא פרשת שמות, ממשיכים את הזוהר בעזרת השם, שיזכה אותנו כך לסיים חומש אחר חומש, עד שנסיים בעזרת השם את כל הזוהר. אז נתחיל מיד פרשת שמות, שלא יהיה לנו הפסק חס ושלום. פרשת שמות אומר, ואלה שמות בני ישראל הבאים ממצרים, את יעקב איש הוא וטוב באו, והמשכילים יזירו כזוהר הרקיע, ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. והמשכילים אינון דמסתכלי ברזה דחוכמתה, יזירו נהרין ונוצצין בזיבה דחוכמתה אלה כזוהר, נהירו ונציצו כנהר עד ענף הקמדן, ודאיו רזה סתימה דיקרי רקיע, בי קיימין כוכביה ומזרה שימשה בסיירה בכל אינון מוצינין דנהורה. אומר, ואלה שמות בני ישראל, אל תקרא שמות אלא נשמות. וכשלו שהכתוב מתחיל בישראל וגומר ביעקב, כתוב אלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, את יעקב, שואל למה ממשיך ביעקב. וכן עוד שאלה, מה עניין גלות מצרים בפנימיות? ועל זה מביא הכתוב, כדי להסביר זה מביא מובא, והמשכילים יזירו כזוהר הרקיע ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. שאם ברור הכתוב הזה יובנו השאלות ששאל קודם, דיין שמתחיל ביעקב ומסיים בישראל, סליחה, מתחיל בישראל ומסיים ביעקב, וכן מה זה עניין גלות מצרים בפנימיות. מתחיל ואומר, במשכילים הם אותם המסתכלים בסוד החוכמה, כלומר אותם שהשיגו סוד החוכמה, כי חוכמה מכונה אור העיניים והשגתה מכונה הסתכלות. יזירו, וכשאלו למה לא כתוב יאירו, למה כתוב יזירו, יזירו זה מלשון זוהר, ואומר שפירושו שמאירים ומתנוצצים בזיבה של החוכמה העליונה, כי עצם החוכמה העליונה גר דחוכמה אי אפשר להשיג, אלא רק מבינה שחזרה להיות חוכמה שנקרא למדבט נתיבות החוכמה, את זה הם כן יכולים להשיג, שזה נחשב רק לזיו חוכמה העליונה שנבחן רק לזוהר ולא עצם החוכמה. אז אם כמובן זה זוהר, למדבט נתיבות החוכמה שנובעים מהחוכמה, ועל כן נאמר יזהירו ולא נאמר יאירו, כזוהר פירושו הערה והתנוצצות של הנהר היוצא מעדן, שהבינה יוצאת מראש דרך חן בין שהוא חוכמה, שאז היא נקראת עדן כי היא מייצגת את החוכמה, כי יצא כדי להשפיע חוכמה למדרגה.
שבחזרתה לראש אחד מן עשתה לחוכמה, וחוכמה זו שבה, והחוכמה זו שבה אחרי שחזרה בינה לראש דרך אלפין וקיבלה חוכמה, נבחנת רק לזיו החוכמה, ועל כן נאמר עליה כזוהר שהוא לשון זיו. לכן כאשר אדם רואה שהוא יורד מצרימה, אז הוא אומר, קודם כל תבין מי הנשמה שלך. ומי שמסתכל ברזי החוכמה, בסודות החוכמה, אז הוא מזהיר כזוהר הרקיע. מה זה זוהר? אותו אור חוכמה שאפשר לקבל. בהמשך הוא יסביר לנו מה זה הנשמות האלה שירדו מצרימה, ומה היה התפקיד שלהם בתיקון חטא אדם הראשון, וזה הופך להיות מאוד מאוד מעניין כל הפרשה הזאת, כי מראה לנו הרבה על דרכי העבודה. איך אדם צריך לעבוד בחייו, כי הרי כאשר הוא יורד למבוכת נפש כמו גלות, למציאות שהוא לא בקשר עם נותן החיים והוא מרגיש מרוחק, שזה מצב שהעולם הזה כולו הוא גלות, אז יש איזה שהם דרכים שאדם יכול לפעול כדי כן להביא את עצמו לגאולה, ואת זה נצטרך ללמוד בעזרת השם בחומש שמות. עד כן היום בעזרת השם נצליח. אפשר לצרף עוד אנשים, לא מספיק האלף, צריך יותר מאלף, צריכים להגיע עוד אנשים ללמוד, כדי שבעזרת השם, בזכות הזוהר הקדוש, בזכות החיבור הזה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אפשר לצאת מהגלות ולהגיע לגאולה בעזרת השם, במהרה בימינו, אמן ואמן. לחיים.